שלום לכולם, אני נועם, וזהו משחק סטארקראפט 2 ישראלי, ולא סתם ישראלי. זהו זנוביס מישראל נגד דרגון פוד מאוסטריה, וזהו משחק של נבחרת ישראל של סטארקראפט 2.co.il, וזהו משחק רשמי של הנבחרת. זהו המשחק הראשון בסדרה הזאת, משחק הראשון בסדרה הספציפית הזאת, ומשחק ראשון בכל המפגש בין הנבחרות. אנחנו משחקים עכשיו, יש לי טיפ טיפה לג, אני מקווה שזה יסתדר כמובן, ואנחנו נראה מה זנוביס פותח. השחקנים שלנו, זנוביס הישראלי, שחקן פרוטוס מצוין, כמובן בין הטובים בישראל. היריב שלו, דרגון פוד, שחקן פרוטוס אוסטרי גם כן, עם משהו כמו 1250 נקודות בלאדר, וזנוביס עם משהו כמו 1700 נקודות. אז נראה אם יהיה פה פער איכות. זנוביס שחקן פרוטוס נגד פרוטוס לדעתי טוב מאוד, ונסביר לכם את החוקים של המפגש הזה. המפה היא כמובן מטלופוליס, זה המפה הראשונה בסט הזה. כל סט יהיה הטוב משלושה, זאת אומרת שזנוביס ודרגון פוד ייפגשו לשלושה משחקים מקסימום, הטוב משלושה, 2-0 אפשר לנצח כמובן, ויהיה חמישה סטים, זאת אומרת שיהיה ארבעה של אחד על אחד, ובסוף יהיה אחד של שתיים על שתיים. השחקנים של נבחרת ישראל הם זנוביס, קרקר ג'ק, איזיגן ואושו, ואיזיגן ואושו כמובן ישחקו בשתיים על שתיים בסוף המפגש, ונקווה שלא נצטרך אותו, כי אם יהיה צורך בזה, זה יהיה המפגש המכריע כמובן. אם יהיה מצב של 2 על 2 וקרקר ג'ק מחליט לצאת המשחק גם כן, כדי להימנע מכמה שיותר לאג לשחקנים, זנוביס אנחנו רואים פותח פה סטנדרטי לגמרי עם גייטווי, ולאחר מכן אסימילטור באזור ה-14 או אפילו לפני זה, ואני אעבור לפרודקשן טאב שלא נאבד שום דבר. זנוביס עכשיו עם הפיילנט שלו מיד מוכן בשביל לא להיכנס לפליי בלוק גם כן, דרגון פוד, המפה היא מטלופוליס, מיקויים אוויריים קרובים, זה לא כל כך משנה בפרוטוס נגד פרוטוס, אלא אם כן מישהו ילך על איזשהו סוג של וויד רי צ'יז, שזה נדיר לדעתי, בייחוד ברמות הגבוהות. אולי דרגון פוד יחשוב שבגלל שזה נובי שחקן עם הרבה יותר נקודות ממנו, אז הוא צריך לעשות את זה, ואנחנו רואים שדרגון פוד עכשיו פה עם הסייברנטי סקור שלו, וזה נוביס גם כן עם הסייברנטי סקור שלו, אז הכל יפה, הכל סטנדרטי. דרגון פוד עכשיו רואה בדיוק איפה זה נוביס נמצא, והוא הצליח להבריך את הפרוב של זנוביס בינתיים מהבסיס שלו. אף אחד מהם עדיין לא הציב שום פרוקסי פיילון. אז בפרוטוס נגד פרוטוס יש הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות. אנחנו רואים שזנוביס עדיין לא קורא גז מהסימולטר שלו, מעניין אם זה טעות או זה פשוט התוכנית שלו בינתיים לא לכרות גז, אני לא יכול לראות. הבנתי עכשיו מהתחיל של זנוביס, סליחה, אני מצטער שלא שמתי לב יותר מזה. הוא קרא 50 גז בדיוק בשביל לעשות ריסרצ' לוורפ גייט, והוא ירצה כנראה לעשות 4 וורפ גייט רש קוריאני על היריב שלו. הוא יבנה עכשיו עוד שני, אחרי הגייטווי הזה יבנה עוד שניים, יהיה לו ארבעה בסך הכל. הוא יציב כאן פיילונים בערך הסייבנט סקור יהיה בערך ב-120-110 שניות, ויציב פיילונים בבסיס של היריב שלו, ויעשה וורפין לזלוטים ישירות לבסיס של היריב שלו, ויהיה לו יותר יחידות בהתחלה, בגלל שיהיה לו וורפ גייטס יותר מוקדם, בגלל שהוא עושה כל הזמן קורונובוס על הוורפ גייטס שלו. אנחנו נראה את הוורפ גייטס, אנחנו נשים לב לזה כל הזמן פה. זנוביס עכשיו ב-75 שניות, היריב שלו ב-50 שניות בלבד, והוא צריך את הפיילונים עכשיו כאן, יש לו פיילון אחד כאן למטה, יש לו כאן פיילון אחד למעלה, אז זה לא, אתם מתחילים לעבוד על פיילונים, אבל זה לא משנה, כי יש הרבה מאוד פיילונים. תראו את הפיילון הזה כבר כאן, וזהו פור רוב קוריאני לכל מי שלא מכיר אותו. ועכשיו זנוביס יציב כאן פיילון נוסף, הוא רוצה להציב פיילון נוסף, הוא מצליח להציב פיילון נוסף, אני בטוח שהוא יבטל את זה, הוא באמת יבטל את זה ושקבל את הכסף בחזרה. ועכשיו יהיה לו כאן וורפגייט, עוד שנייה יסתיים, אנחנו כל הזמן עם העיניים על הפרודקשן טאב, ואנחנו נראה בדיוק שהוא עוד שנייה מסתיים, עוד ממש 5 שניות מסתיים, והזלוטים יתחילו להיכנס לבסיס מהפיילון הזה דווקא, כי זה הפיילון שהוא יסתיים, והוא יכול לבטל את הפיילון הזה אם הוא רוצה, הוא מעדיף לא לבטל אותו. יהיה לו עכשיו פיילון עם לעשות וורפין ישירות לתוך המינרל ליין, ועכשיו הוא יוכל לעשות וורפין ישירות פנימה. והאם הוא עושה? אין לו כרגע את הכסף, יש לו את הכסף, האם הוא עושה וורפין? איפה הוא עושה את הוורפין? שלושה זלוטים בוורפין ישר לכאן, הוא עשה אותם ישר לכאן ככל הנראה, עכשיו הוא עושה אותם כאן, ארבעה זלוטים בוורפין. כנראה הפיילון הזה זה לא היה רעיון טוב לעשות את הוורפין לשם, הוא עושה וורפין עכשיו ישר כאן למעלה, ועכשיו הוא יוכל לעשות וורפין לעוד זלוטים עוד מעט, כי יש לו את הוורפ גייטס, וליריב שלו אין את הוורפ גייטס. עכשיו ליריב שלו וורפ גייטס, והיריב שלו כמובן יבנה סטוקרים במקום זלוטים, אני מקווה שהוא חכם מספיק לעשות את זה. הוא צריך להפוך את הגייטווי שלו לוורפ גייטס כרגע, וזה מה שהוא עושה באמת. וזנוביס עכשיו פה עם
כוח גדול של זלוטים, אני רואה ארבעה זלוטים עדיין בחיים, הוא עדיין לא חיסל בשום סטוקר, ועכשיו אנחנו רואים כמו וורפיץ' של הריב שלו, וזנוביס מצידו עם עוד ארבעה זלוטים שמגיעים מלמעלה, ועכשיו הם מתחילים לתקוף אחד את השני, ארבעה זלוטים ראשונים שזנוביס חוסלו, הוא עכשיו צריך להיכנס לכאן ולעשות כמה שיותר נזק, והוא באמת עדיין לא חיסל, אני חושב פרו בחד אפילו, אבל עכשיו הוא יחסל את השני הזלוטים האלה כאן למעלה, הצבעים שלהם מאוד מאוד קשה להבדיל, אני אנסה להבדיל, זהו הזלוט של דרגון פוד, ויש שלושה זלוטים שזנוביס שרצים אחריו, והוא עכשיו תוקף את הסאבן סקור הזה, זה מאוד מאוד קריטי, אם הוא הצליח לחסל את זה, לא יוכלו לצאת יותר סטוקרים, עכשיו מגיעים עוד ארבעה זלוטים מלמעלה, והזלוטים האלה הולכים ללכת לכאן לצד בשביל לתקוף דווקא את הפרובס, ותראו את המיקום המצוין הזה של הפיילונים האלה של דרגון פוד, שחסמו את כל המינרל ליין שלו מהזווית הזאת, אז מיקום יפה מאוד של דרגון פוד, יצר פה סים סיטי מושלם, ועכשיו פיילון הזה של זנוביס תחת התקפה ישירה, יש לו עדיין את הצדדי הזה כאן, ובוא נראה אם הוא קורא גז, כן, הוא עבר לקרות גז כבר, כדי שהוא יוכל לעשות וורפ גייט לסטוקרים, ועכשיו הוא ממשיך לחצל פה יחידות, נסתכל על האינקאמטם, נראה מה קורה בשני השחקנים, 29 לעומת 19, אז אם דרגון פוד יצליח לשרוד את ההתקפה הזאת, הוא יהיה ביתרון גדול מאוד, זה כמובן התקפה של אולין, זה שזנוביס הוא חייב לנצח עם ההתקפה הזאת, כי הוא במצב רע מאוד בשביל המשך המשחק, והוא צריך לעשות הרבה מאוד נזק, ויש כאן סטוקר מאחורה, הסטוקר הזה ממשיך לחצל יחידות של זנוביס, וזנוביס עכשיו תוקף פרובס, והפרובס האלה... משום מה לא כל כך נופלים, קשה מאוד לזנוביס לחסל כאן פרובס, והוא עכשיו נשאר פה עם איפה הזלוטים של זנוביס, זה הזלוט היחיד של זנוביס כרגע, והנה מגיעים לכאן מלמעלה עכשיו שלושה סטוקרים ושלושה סטוקרים, זה כבר סיפור אחר לגמרי, כי יש פה בסך הכל שלושה זלוטים וסטוקר אחד, ועכשיו זנוביס הזיז את הסטוקרים שלו לאחורה, זה מה שהוא עושה, באמת מחסל את הזלוטים של דרגון פוד, דרגון פוד עכשיו צריך לעשות וורפין לעוד יחידות, אין לו מספיק כסף לעשות וורפין לעוד יחידות לזנוביס, יש כסף לעשות וורפין לארבעה זלוטים עכשיו, וזה מה שהוא יעשה אני מניח כאן למעלה או כאן בצד, והוא צריך להיזהר מאוד עם הסטוקרים שלו, זה היחידות שעושות את הנזק, ועכשיו עושה וורפין באמת לעוד שלושה זלוטים כאן למעלה, והזלוטים האלה מתחילים לתקוף את הסטוקרים, עכשיו הם פונים לזלוטים האלה, והנה הסטוקרים האלה לא, יש להם הרבה מאוד בריאות, בוא נראה אם הסטוקר הזה הצדדי נופל, כן, הוא נופל, עכשיו יש פה שני סטוקרים של זנוביס, הם תוקפים את הגייטווי, וורפ גייט, אני לא יודע אם זו החלטה נכונה מזו של זנוביס, עכשיו הוא שולט בסטוקר העליון הזה ומזיז אותו בשביל לתקוף את הזלוט, הזלוט הזה של דרגון פוד ייפול, ועדיין אנחנו מנהים על ההכנסה כל הזמן, ההכנסה, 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 24 לעומת 19, זנוביס כבר לא בונה פרופ, זה הריב שלו, גם כן הוא בונה פרופ, זה מאבד את היחידות שלו, האנרגיה של הנקסוס של דרגון פוד מאוד מאוד גבוהה, ואצל זנוביס היא מלאה, אז כנראה גם ככה אין לו כסף בשביל להשתמש בכל הגייטווייז שלו, בגלל שהוא עם קצת מאוד פרופס, הוא לא צריך את הקרונו בוסט גם ככה, עכשיו הוא נסוג לאחור בשביל לחכות לוורפין סייקל הבא שלו, בוא נראה מתי זה יבוא, הוא יכול לעשות וורפין לעוד יחידות, והוא לא עושה כרגע, יש לו אחד בלבד, אנחנו נפחות כל הארבעה שלו עושים עכשיו וורפין בו זמנית, שלושה זלוטים וסטוקר אחד, ועכשיו הוא יהיה במצב לא כל כך טוב, כי יש לו כאן שלושה זלוטים וסטוקר, להריב שלו יש כבר ארבעה זלוטים, סליחה, ארבעה סטוקרים ושלושה זלוטים, ועכשיו היריב שלו התחיל לעבוד על הפיילון של זנוביס, וזנוביס יאבד את הפיילון העליון הזה, וזנוביס לא במצב כל כך טוב בכלל, נסתכל על הארמי טאב, ונראה שכן, לזנוביס יש כרגע בלבד זלוט אחד, וזהו, והיריב שלו עכשיו במצב טוב מאוד, עם צבא גדול של ארבעה סטוקרים וארבעה זלוטים, ונראה באינקאם טאב שיש לו יתרון של שבע פרובס, גם כן שש פרובס עכשיו על זנוביס, אבל היתרון הזה בצבא זה יתרון קריטי, ועכשיו זנוביס פה רופין למטה, לעוד שלושה זלוטים, מזיז אותם הצידה, כמה שיותר אפשר להשות את ההתקפה של היריב שלו, עכשיו דרגון פוד פשוט ייצר יחידות וימשיך לייצר יחידות ו... אוקיי, הוא בוחר לבדור את רובוטיק סוסיליטי, יכול להיות שהוא פוחד שהיריב שלו בינתיים בנה עלה במעלה הטכנולוגיה, אבל זה לא המצב בכלל, זנוביס עכשיו מנסה, הוא ספליי בלוק בצורה רצינית, מציב כאן שני פיילונים, ועכשיו דרגון פוד התקדם לכיוונו, וזנוביס במצב לא כל כך טוב, הוא עכשיו עם הארבעה זלוטים ייכנס לכאן קדימה, בוא נראה מה הוא רוצה לעשות, להיכנס לכאן פנימה או לחזור להגן לבסיס שלו, כבשלו במצב רע מאוד, יש לו עכשיו סנטרי אחת כאן, הוא צריך סוורפינג, הוא צריך הרבה פורס פילדים, הוא צריך הרבה מאוד פורס פילדים להישאר בחיים, ויש לו עכשיו את הסנטרי הזאת כאן למעלה מוכנה לעשות פורס פילד אחד, והוא עכשיו מכניס את הזלוטים שלו לכאן פנימה, ועדיין שוב פעם קשה לו להיכנס למינרליין, תראו כמה קשה לו להגיע למינרליין, הוא עכשיו צריך להגיע בסיבוב השלם הזה, ויש כאן שלושה זלוטים בשביל לתקוף אותו, מה מצב הפרובס כרגע, מצב הפרובס 28-24, ויש לנו פורס פילד אחד כאן, פורס פילד לא כל כך טוב, הפורס פילד הזה נתן לשני זלוטים לעלות למעלה, והזלוטים האלה מתחילים לתקוף, והוא צריך עוד פורס פילד מהר מאוד, ואין לו את הסנטרי לזה, והוא לא יכול, הוא יכול סוורפין עכשיו לסנטרי, הוא צריך סוורפין מיד לסנטרי, הוא אין לו את הסנטרי בשביל פורס פילד, ועכשיו כל הכוחות עולים מהבסיס שלו, ויש לו עכשיו כוח גדול ועדיף בתוך הבסיס שלו, וזנוביס בצרה מאוד מאוד רצינית, עכשיו תוקפים לו את הגייטווייז, והסטוקרים שלו נלצים לסגת לאחור, והוא איבד את הזלוטים שהיו כאן, והוא עכשיו וורפין לעוד שלושה זלוטים וסטוקר, והוא עכשיו ינסה, וג'י ג'י של זנוביס, דרגון פוד ננצח במשחק הראשון, 1-0 לדרגון פוד, מיד אנחנו נעבור למשחק מספר 2, נזכיר לכם שוב פעם שזהו ישראל נגד אוסטריה, משחק רשמי של הנבחרות של ישראל, mistakraft2.co.il נגד האוסטרים, המפגש הוא חמישה מפגשים של חמישה סטים, כל אחד הטוב משלושה, כרגע 1-0 לדרגון פוד בסט הראשון, תודה רבה שצפיתם, אני הייתי נועם, ומיד נעבור למשחק מספר 2.